להיות עובד דור ב' זה להרגיש סוג ב'. זה להיות במצב של חוסר שוויון, במצב של סוג של עבדות. מאות אלפי עובדים חיים מתחת לקו העוני. עקב דבר אחד, חוסר שוויון בעבודה. ואני בתור פועל דור ב' אפילו לא גומר את החודש. וזה מבזה, וזה משפיל, וזה פוגע. התקווה היחידה שלנו כרגע זו אישה אחת שיאמר לזכותה על הדגל של החרות, צדק, שוויון, וזה הדבר שאנחנו מייחלים לו. למנהיגה שתדאג לדור ב', ג', ד', ה', ו', היא לא השתנתה. היא לא זזה לא ימינה ולא שמאלה מהדרך שהיא מובילה. אני אולי בדעתי ימיני, אבל הדרך שהיא מובילה לצדק ושוויון, זה הדרך שאני הולך. כרגע אנחנו הרוב, הרוב קובע. והרוב אומר רק שלי, רבותיי, רק שלי. אנחנו באים כל דור ב', ואנחנו באים מאחורי שלי.